בואי נתחיל מזה שאני חושבת שלכל אחת, לכל אישה, בכל גיל יש עדיין חלומות. אני חושבת שגם אנחנו מעבירות רובנו, אוקיי? רובנו מעבירות חלק ניכר מחיינו בלעשות למען, לעשות למען אחרים, לעשות את מה שמצופה, וגם אם אנחנו פספסנו ולא הגשמנו את עצמנו בתחומים מסוימים, וגם אם להפך הגשמנו ועשינו איזה קריירה מדהימה, הרבה פעמים שמנו את הרצונות האמיתיים שלנו בצד, ומגיע איזשהו גיל שאנחנו מרגישות שיש לנו כבר מגבלות גופניות שמעכבות אותנו, שלא מאפשרות לנו להגשים את החלומות שלנו. ואני מאמינה שלכל אחד